תמך. מה זה ההגזקים האלה? כאילו, בדרך עצמה, לפחות אני חווה לי כל מיני חוויות מסוימות. מה זה הדבר הזה? למה זה פתאום פאק והולך ונעלם? כן, אז התשובה פשוטה. סבור. הוא שואל, הוא אומר שכשהוא נמצא במהלך החיפוש, וגם הוא יכול לספר לך את זה, כל אחד יכול לספר לך, הוא חווה כאילו... אתה חווה כאילו הבזקים. עכשיו, מה זה הבזקים? ההבזקים, תסתכל. הידיעה הראשונה שלך זה שאתה קיים. ובידיעה הראשונה יש לנו את ההיפוכים, בסדר? יש לנו את כאילו את ההיפוך שלו, לכלום. כן, אבל למרות שזאת הידיעה הראשונה, יש גם ידיעות חיצוניות. עכשיו, בכל ידיעה חיצונית, נגיד שזה אני, ויש לך עוד מלא ידיעות, אתה יודע מלא דברים. עכשיו, כל ידיעה שנראית לך מחויבת, גם לה יש את ההיפוך שלה. מחויב שיש שולחן, לא מחויב. מחויב שהבורסה תעלה, לא מחויב. מחויב שהוא צודק, לא מחויב. כאילו, כל ידיעה שמחויב, יש לה את ההיפוך. עכשיו, מה שקורה אצלך זה שבמהלך הדרך, נגיד שאתה מצליח, נגיד משהו שאתה ממש בטוח בו, להפוך אותו, זה בעצם סוג של הבזק, של הראשון, זה כאילו השתקפות של ההיפוך הראשון. זה נקרא התנוצצות. זאת אומרת, לדוגמה, נגיד, ההוא שהאמין באלוהים, הדתי, אלוהים הדתי האמין בו, ופתאום מצליח להפוך את זה. כן. אז הוא חווה סוג של עושר. למה? כי הוא הצליח להשתחרר מקבל, מקבילה, עכשיו. כן, רגע, אבל זאת השתקפות, בסדר, הוא השתחרר על ידי הבנה. אבל החוויה של השחרור שלו, שהוא השתחרר מאיזה משהו פה, או נגיד בינם צמחוני, שמצליח להפסיק להיות צמחוני. כאילו, הצליח להשתוות. עכשיו, התחושה של החופש היא השתקפות של הדבר הראשון. זה נקרא התנוצצות. אתה פתאום חווה את האחד הראשון. אלא מה? שזה רק לטעום. רק תואם את הטעם של הראשון. זה הבנתי, מה שהסברת. רגע, אבל אני רוצה להוסיף עוד דבר. תתרכז טוב טוב. בכל המקומות שאתה משתחרר, אתה תואם טעמים של משתקפות של ההיפוך הראשון. אבל כשאתה עושה את ההיפוך הראשון, אתה לא תואם שום טעם. הבנת? לכן, כדי לטעום את הטעם של הראשון, יש את הנפרדות, ועכשיו אתה יכול לטעום הרבה פעמים את הראשון. כי אם לא היה את הנפרדות, לא היית יכול לטעום כמה טוב האחדות. תבין, לכן עכשיו יש נפרדות. רגע, ואז עכשיו, כשאתה משתחרר, כאילו שאתה מצליח להתנתק בנפרדות, אז אתה בעצם חווה את הטעם של האחדות. תבין, כי באחדות עצמה, אתה כבר אפילו לא טוב לך מזה שהשתחררת. אתה מחוץ לך. כאילו יש איזה סוג של... לא, בסוף, כאילו בסוף, גם התענוג של השחרור גם הוא נגמר. כי אם הכל טוב, אז זה לא טוב, אז זה לא כבר תלעם בזה שום טוב. מה הבנתם? מה שאני הבנתי ממש אגב אתה אמרת, שבאיזשהו מקום שאני עושה את ההיפוך, נכון? ובגלל ההיפוך... רגע, אני רוצה לתת את הדוגמה. נגיד דוגמה שאתה עובד וסיימת את העבודה. זה גם סוג של שחרור, נכון? כאילו אפילו נגיד רצית לאכול ונהיית שבע, שחרור, אתה חווה כזה, כאילו, השתחררתי, נכון? זה גם מצוות של... מה? זה גם מצוות של... עכשיו, זה השתקפות של ההשתחררות הראשונה, של סיימתי את כל מה שרציתי. אתם מבינים? זה הכל התנוצצויות. עכשיו, איזה חוויה בן אדם מחפש? את החוויה הזאת, שלה. כאילו של הרוגע, של השקט, של ההשתחררות. תבין למה? כי הוא בעצם, וכל התחושות האלה, הם מהשתקפות של הראשון. אבל כשאתה מסיים את הכל, אז עכשיו אתה גם לא יודע כבר שטוב לך. כן, אבל אז אתה טוען מפוך. כאילו אתה כאילו חוזר... לא, רגע, אז אתה כבר לא יודע שטוב לך, אתה כבר לא יודע שטוב לך. ואז אתה חוזר לפה, ועכשיו יש לך כל מיני לופים שמסגירים לך תמיד את הראשון. מה ההבדל? נגיד לדוגמה שאתה אוכל משהו. נגיד שאתה אוכל משהו, היית רעב, אכלת, סיימת, עכשיו סבעת. עכשיו אתה נהנה. ממה אתה נהנה? אתה נהנה מזה שיש לך השתקפות של האחדות. וכאילו הצלחת להשתחרר, כאילו היה לך רצון לאכול, השתחררת ממנו, עכשיו נרגעת, פחות צמצום. היה לי צמצום, אני חייב לאכול. נגמר הצמצום,
הסתכלת בעצם, אתה יכול להסתכל פנימה לפה, לאחדות, לראשון. עכשיו, אלא מה? שאתה לא יודע מה יש פה בכלל. אבל אם אתה מצליח להתהפך לפה, אם אתה מצליח להתהפך לפה, אז מה שקורה שעכשיו כשאתה מסיים לאכול ואתה נהנה, אתה יודע למה. כי אתה יודע מה זה אומר בעצם. אתה מבין, אתה כאילו חווה את ההנאה בשורשה. אתה מבין למה אתה נהנה. אתה כאילו, כשאתה עושה משהו, אתה כאילו חווה את הראשון, כי אתה זוכר אותו. כי יש לך זיכרון מה היה הראשון. זה כמו לדוגמה, נגיד, בן אדם רואה נגיד תמונות של סין, או של איזה מקום, הוא אומר איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי, אבל אם הוא היה בסין, הוא רואה את התמונות, הוא נהנה יותר. הוא אומר, גם אני אומר איזה יופי, אבל אני... יש לי בחוויה, יש לי בחוויה. אבל אני זוכר בדיוק מה זה אומר. כן, הוא אומר, כן, אבל אם אתה סיני, ואתה רואה תמונות של סין, זה בכלל לא מרגש אותך. בוא נשמת לב, איך הקצנתי, תראה. אם אתה רואה תמונות של סין, אתה אומר איזה יופי. אם היית בסין בטיול, אתה אומר איזה יופי, אבל אתה באמת איזה יופי, כי אתה זוכר. אבל אם אתה סיני, אתה אומר, מה? מה זה לא מעניין בכלל. מה אני בא להגיד? שאם אתה יותר מדי זמן נמצא פה, אם יותר מדי זמן טוב לך, אז אתה כבר לא מתלהב מזה שטוב לך. תבין, כאילו... לא, רגע, אני בא להגיד שיש יתרון בזה שאתה לא יודע מה יש פה. כי אם אתה לא יודע מה יש פה, מספיק רע לך כדי שתהנה ממה שנגיד, נגיד שאתה לא יודע מה יש פה, אין לך מוסר. אז נגיד שאתה רוצה לאכול ואתה מסיים לאכול, אתה נהנה וזה למה? כי כל כך רע לך מזה שאתה לא יודע מה יש פה, שעכשיו אתה נהנה מזה שסיימת לאכול. ואין אתה יודע מה יש פה. ואת כל הצמצומים האלה, אתה לא באמת חווה אותם. כאילו, בסדר, רוצה, לא רוצה, כן רוצה. אז כשאתה מסיים לאכול או נגיד מסיים איזה משהו, או מתמלא לך רצון, אז מצד אחד אתה כאילו נהנה כי אתה מבין מה זה משקף, אבל מצד שני אתה גם לא באמת רצית את זה בכלל. אז אתה נהנה פחות. הבנתם? זה היתרון שלך עליי. מה היתרון שלך עליי? שאתה יכול ליהנות מאכילה, לדוגמה. אבל אני לא רעב, אז מה עדיף? יש צדדים לפה, יש צדדים לפה. הבנתם? שני צדדים. אני מעדיף את הצד שלי. אין, אי אפשר. אפשר רק אם אני אשכח הכל. אי אפשר. אם אתה זוכר, אם אתה יודע בוודאות את האחדות, ועכשיו שאתה אוכל, אתה 100% מבחינתך זה אחד אוכל לא אוכל, אז אתה לא באמת יכול ליהנות כשסיימת לאכול. כאילו, כשאתה נהנה, אז מצד אחד אתה נהנה יותר. כי גם כי היית יותר משוחרר, וגם כי אתה יותר מבין ממה אתה נהנה. כאילו, כי כשאתה נגיד מסיים לאכול, אתה בעצם מתהפך, התודעה שלך מתהפכת, אתה מנסה להסתכל לפה, אבל אתה לא יודע מה יש פה, אתה לא יכול להסתכל. בן אדם אחר, נגיד שהבין שזה אחד, שהוא מסיים לאכול, מתהפך, הוא מצליח לראות את השורש. אז הוא חווה, אני אלוהים, כאילו הוא חווה את כל העוצמה של הראשון, של לעמוד פה, הוא חווה את זה בכל דבר. זה נקרא לחוות את התכלית בכל דבר, אבל מצד שני, בגלל שתמיד טוב לך, אז אתה כבר לא מתלהב מזה שטוב לך. כאילו זה לא... מצוין. כאילו, בסדר, אתה אומר, אני מוכן לסגור על זה. רגע, זה מה שהיה באתר לגבי הקטע בפייסבוק, לגבי הקטע של הרצו ושוב. בן אדם רגיל, עיקר המאמץ שלו, זה לנסות להבין מה היה קודם. קודם כל, הוא רואה משהו, הוא צריך להבין שזה לא מחויב, עד כדי כך שהוא הצליח להסתכל פה. אבל בן אדם שנמצא פה מספיק, אז הוא עיקר המאמץ שלו, זה בוא ננסה לרצות. בוא נכריח את עצמי לרצות. זה מעייף. זה מה עדיף? קודם כל, מה עדיף? עדיף לנסות להיכנס לכלא או עדיף לנסות לצאת מהכלא? לא. אתה מתאמץ לברוח מהכלא. אני מתאמץ להתגייס. לא, זה שונה, זה שונה, זה שונה. יש בן אדם שאומר, כל כך רע לי, אני מתאמץ לברוח מפה. יש בן אדם שאומר, אני מתאמץ ליהנות מהמשחק. כאילו, לא בקטע של רע, בקטע של בוא ננסה ליהנות מזה, כי זה לא באמת חסר לך. אתה מבין? אבל אף על פי כן, קודם כל עדיף שתתאמץ
לאכול כשאתה סבר, מאשר שתתאמץ להיות סבר כשאתה רעב. כן. אתה אומר, אני מעדיף לאכול, אני מעדיף להיות סבר ולהתאמץ לאכול עוד, מאשר להיות רעב ולהתאמץ להיות סבר. זה דבר ראשון. דבר שני, כשאתה פה, אז אתה גם לא באמת מתאמץ. כן. כאילו מתאמץ. כאילו רבי נחמן אמר, יש רצו ושוב. להסתכל לפה זה רצו, להסתכל לפה וזה ושוב. כאילו לנפרדות זה שוב, רצו. אז רבי נחמן אמר, אתם מתאמצים להיות ברצו. אתם מנסים לזכור שזה אחד. אני צריך להתאמץ להבדיל. זה כיף לו. כשמישהו מדבר איתי, אני צריך להתאמץ, אני רע לו, רע לו, תעזור לו. זה מה שמדברים עליו, לדעתי. אבל אף על פי כן, אבל אף על פי כן זה לא באמת מאמץ. כי אתה אומר, זה גם אם לא תאמץ. כאילו, אתה מתאמץ, לא מתאמץ, כן מתאמץ. כאילו, לא, כאילו, אם הצלחת גם לעשות את זה, אין לך בעיה אחר כך לעשות מה שאתה רוצה. טוב, אתה נעשה את זה...